שלום לכולם, נשמע סיכום שיעור של ה-19 לדצמבר. דבר ראשון, אני רוצה להראות איך להוריד פרויקט למחשב מתוך הגיט. אז אני אפתח את הכרום ויכנס לגיט שלנו. ניכנס לאתר של הכיתה. וניכנס, דרך אגב פה רואים את כל הרפוזיטורי, זה מקרה שלא מוצאים איזשהו רפוזיטורי. וכאן אני פותח את של השיעור. בוא נגיד שאני רוצה להוריד את הפרויקט של הוואטסאפ שעשינו, מה שעשינו בשיעור. מה שאני עושה, אני עומד על הספרייה הראשית, ופה יש לנו קלון או דאונלוד, אפשר להוריד את כל הקובץ כזיפ, ואז צריך שיהיה לכם במחשב WinZip או WinRAR כדי שתוכלו לפתוח את הקובץ, או 7Zip שהוא חינמי. בואו ניקח את הקובץ הזה, ונעתיק אותו ל... אותה ספרייה שבה אני רוצה לעבוד. נגיד נעבור לספרייה הזאת, ופה אני פותח את הקובץ באיזה תוכנה שאתם רוצים, והנה יש לי פה את כל השיעור, יש לי גם את השיעורי בית שעשינו בהתחלה, והנה הפרויקט כולו, ה-SLN שלו. ברגע שאני פותח את ה-SLN, אז נפתח לי כל הפרויקט ששמרתי. בגלל זה פרויקטים, מיוחד פרויקטים עם גרפיקות, ועוד פרויקטים שיש בהם הרבה קבצים, אני יכול פשוט לגרור את כל הפרויקט לתוך הגיט, ואחר כך אני יכול להוריד אותו ממחשב אחר, ולעשות שתי לחיצות על הקובץ SLN, והפרויקט ייפתח, ואחרי זה גם אפשר להריץ אותו, והכל עובד. אוקיי, אז GitHub יודע יופי לשמור לנו פרויקטים, וקוד, אפשר להעלות את כל הפרויקט ואחרי זה להעלות אותו, לא חייבים רק להעלות קובץ יחיד. איך אני מעלה פרויקטים לגיט? אז בהנחה והפרויקט הזה לא היה בגיט, אוקיי, ונגיד כן הייתי רוצה להעלות לפה את הפרויקט, אז מה שהייתי יכול לעשות, באותה צורה כמו שפתחתי אותו, אני יכול גם להעתיק אותו. תשימו לב רגע למשהו, משהו חשוב שצריך לעשות. אם אני רוצה להעלות פרויקט לגיט, נגיד את הפרויקט הזה אני רוצה להעלות לגיט, אז כמו שאמרתי צריך להעלות את הספרייה שיש בתוכה את ה-SLN ואת את הקובץ SLN ואת הספרייה של התוכן. קבצים נקודה VS אין צורך להעלות, זה קבצים של ה-Visual Studio, זה סתם ילכלך לכם את הגיט, ולפעמים הוא גם לא מלא את הקבצים ועושה בעיות איתם. את הפולדר הזה, איפה שכתוב בין ופולדר שכתוב OBJ, אני גם לא מעלה לגיט. זה ספריות שנוצרות כאשר אני מריץ את התוכנית, ואני לא חייב לשמור אותם בגיט שלי, אוקיי? וכל מי שיריץ את הפרויקט, לבד כבר זה ייצור לו את שתי הספריות האלה, והוא ישים בפנים את מה שהוא קימפל בתוכנית. אוקיי, אז אם הייתי רוצה לעלות את התוכנית שלי, הייתי מוחק את הספריות האלה, ואחר כך לוקח את הפולד, את שני אלה, חברים האלה, וגורר אותם לפה, ועושה קומית, וככה הפרויקט שלי היה עולה לגיט. אוקיי, אז זה דבר ראשון שחשוב לדעת. ובואו נעשה מה שעשינו בשיעור. בואו נעשה חזרה על מה שעשינו בשיעור. אז בשיעור מה שעשינו, עשינו פרויקט של וואטסאפ. אפשר לראות כאן, לפי השיעור האחרון, את הנושאים שעשינו. עשינו פה פרויקט וואטסאפ, עשינו ליסט בוקס, עשינו כל מיני איבנטים, ראינו איבנטים חדשים שאפשר לעשות אותם בווינדוס אפליקיישן, ווינפורם אפליקיישן. כל מה שכתוב כאן, אז עכשיו אנחנו נעשה חזרה על מה שהיה בשיעור הקודם. אז דבר ראשון, אני מייצר פרויקט חדש, פרויקט winforme.net framework, לא סטנדרט ולא קור, windowsformapplication.net framework, ובואו נקרא לזה 19 לדצמבר סאמר. אז ייצרתי פה פרויקט winforme, איפה נמצאים כל הכפתורים שאפשר להוסיף לפרויקט, הם נמצאים כאן, אוקיי? אפשר לגרור ולהוסיף לפה אייטמים, ואני מזכיר בשביל לשנות תכונות של איך אותו רכיב נראה, דרך אגב כל רכיב נקרא קומפוננט, קומפוננטה, כל קומפוננטה, כפתור, חלון, טקסטבוקס, בעצם אני, יש לו תכונות, אוקיי? התכונות האלה מופיעות בחלון שקוראים לו פרופרטי, אפשר ללחוץ F4 ולהגיע לשם. עכשיו אני רואה את כל התכונות שיש לאותו אותו קומפוננט שלחצתי עליו, אוקיי? קוראים לו פורם 1, אתם רואים, זה הקומפוננטה של המסמך שלנו. וכאן, בצד הזה, יש את כל הרכיבים, את כל התכונות שמאפיינות את איך שהוא נראה,
אפשר לסדר זה לפי ABC, ככה יותר קל למצוא רכיבים. מומלץ תמיד לתת שמות לרכיבים שלנו, לדוגמה לקרוא לזה MyForm. אוקיי, מתחיל באות קטנה, השם של הקומפוננטות, הקונטרולרים, סליחה, לא קומפוננטות. זה הקונטרולר של החלון, MyForm. שים לב שהוא לא שינה לו פה את הטקסט של פורם 1, כי זה רכיב אחר שנמצא פה בשדות שמגדירים אותו. הנה טקסט, ואם רוצים יש מתחת לכל שדה את ההסבר מה זה עושה. אז הקונטרול הזה, זה הטקסט שמופיע למעלה, אפשר לקרוא לו WhatsApp Application. והנה עכשיו יש לי כותרת נחמדה על החלון שלי. עוד יכולת נחמדה שאפשר לעשות, אפשר לשים בחלון, לקבוע לו Startup Position. אני יכול להגיד לו Center Screen, ואז שהאפליקציה תעלה לאוויר, אז האפליקציה תעלה במרכז המסך. אוקיי? אז יש פה הרבה רכיבים, אפשר לבחור צבעים שאנחנו רוצים לחלון, את הכפתורים שמופיעים למעלה וכו'. אז בואו נתחיל לעשות מה שעשינו בשיעור. אני רוצה לעשות בעצם שיהיה פה שתי תיבות טקסט, שכל משתמש יכתוב איזשהו טקסט, ואז יחץ על הכפתור של send או enter, והטקסט יוצג למעלה, למטה באיזושהי רשימה. חוץ מזה, אני גם רוצה שכל פעם שמשתמש יכתוב משהו, אז יופיע למעלה את השם שלו ו-is typing. וחוץ מזה, גם עשינו שברגע שאני לוחץ על ה-enter, במקום לוחץ על הכפתור, אז הוא גם שולח את ההודעה לתוך הרשימה. והדבר האחרון שעשינו היה שכל פעם שהרשימה גדלה למטה, אז הפוקוס שלה משתנה. אוקיי, זה הרבה מאוד דברים, אז בואו נתחיל לעבוד. אז דבר ראשון, אני מביא לחלון, אני מביא לייבלים כדי לצייר את השם של המשתמש. דרך אגב, זה יפה לתת לכל קונטרול, לכל רכיב על המסך שם, כי לפעמים אי אפשר לדעת, אולי אני צריך לקרוא לו בעתיד, ואז אתחיל לחפש לייבל 1, לייבל 2, זה נראה קצת פחות מקצועי. הכי טוב לתת לכל רכיב שם, דרך אגב השם גם מופיע פה למעלה, וגם אפשר לבחור מבין כל הרכיבים את הרכיב שאותו אני רוצה לעבוד עליו. אוקיי, אז זה קראתי לו user label, כי זה label, וזה אמור לתאר את השם של ה-user 1. אז user 1, label name. אוקיי, user 1, name, label. שימו לב שבהתחלה נותנים את השם, מתחיל באות קטנה של מה הרכיב הזה מתאר, ובסוף אני מתאר בכמה אותיות שמקצרות איזה סוג רכיב זה. אם זה label, אני אכתוב LBL, אם זה textbox, אני אכתוב TXT או TXTBX, אם זה form, אני אכתוב FRM. כי ככה זה מאוד קל שמושכים את הרכיב, אז אפשר מאוד מהר לדעת מהו ולא להתבלבל בפונקציונליות שלו. אז זה user, בואו נשנה את הטקסט שלו. וכן, זה יהיה השם של המשתמש הראשון שלי. אז בואו נקרא למשתמש הראשון שלי ביל. אוקיי, ככה יקראו לו. ואני עכשיו, דרך אגב, לגרור לייבל חדש. אני יכול גם לעשות דאבל קליק על הלייבל. אפשר לעשות גם Ctrl-C, Ctrl-V, והוא גם ישכפל את הלייבל עם אותם רכיבים כמו של הלייבל הקודם. כל הדרכים חוקיות. ובואו נקרא לשני סמנטה. והשם שלו יהיה user 2 name label. אז יש לי עכשיו שתי לייבלים, ובואו נוסיף לו כאן טקסטבוקס כדי שאוכל לכתוב את ההודעה בתוך הטקסטבוקס. וגם פה אני אעשה קונטרול C, קונטרול V, ככה אני אוהב לעשות, כל אחד ואיך שנוח לו. שימו לב לקו הסגול שאומר שאני מתחת. אוקיי, אפשר, יש פה הרבה צבעים, אפשר גם לסמן שתי רכיבים, ואז פה לעשות להם alignment בין אחד לשני, להצמיד את שתיהם לימין, לפי השמאלי של העליון, וכו'. אז יש לי פה שתי תיבות טקסט, ועכשיו, עכשיו מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה שבכל פעם שהמשתמש ילחץ פה על מקש, יהיה כתוב למעלה Bill is typing, כמו שקורה בוואטסאפ. ברגע שסמנת תלחץ, יהיה למעלה Samantha is typing. לכן אני אוסיף פה לייבל, אני אשים אותו למעלה. אוקיי, ניתן לו שם, זה נשמע הגיוני שזה יהיה status label, כי הוא מציין מה קורה כרגע. status LBL. ומה הטקסט ההתחלתי שלו? בוא נגיד שיהיה פה welcome to WhatsApp. אוקיי, שמעניין, ובואו נעשה את זה ירוק. זה גם יזכיר קצת את הצבע של הוואטסאפ. נבחר פה 4 color של הטקסט, custom, נעשה את הירוק הזה,
והנה יש לנו אפליקציה נחמדה. עכשיו אני רוצה שהלייבל הזה ישתנה מהתוכן שכתוב כרגע לשם משתמש של מי שמקליד, כל פעם שתוקלט אות בתוך הטקסטבוקס הזה. איך הדברים האלה עובדים? יש לי פה טקסטבוקס. מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לכתוב איזושהי פונקציה, שברגע שהפונקציה הזאת, ברגע שילחצו על הכפתור של על המקשים בתוך הטקסטבוקס, הפונקציה שלי תפעל, ואז הפונקציה שלי תשנה את הטקסט שכתוב כאן למעלה. בשביל לעשות את זה, אני צריך להתחבר למה שנקרא איבנט. איבנט, יש לכם פה רשימה של כל האיבנטים, אוקיי? יש לכם גם הסבר מתחת לכל איבנט מתי הוא קורה, ואז אני יכול להגיד לו, ברגע שאותו איבנט קרה, לדוגמה, לחצו על הכפתור, גררו, לחצו על מקש, לחצו על האכבר, כל פעם שקורים דברים בקונטקסט של אותו טקסטבוקס, אז תופעל איזושהי פונקציה. אוקיי? כלומר, יש את הפונקציה, יש את האירוע שקרה, וצריך לחבר בין שניהם. אם הם לא יחוברו, אז הוא לא יפעיל את הפונקציה כאשר האיבנט קרה. כלומר, כאשר ילחצו נגיד על מקש, הפונקציה לא תפעל אם הוא לא יחבר אותה. מה שנחמד פה זה שהוא עושה את כל הדברים האלה ביחד. אוקיי? כלומר, אני לא צריך... אני יכול שהוא גם יכתוב לי את הפונקציה והוא גם יחבר אותו על אותו אירוע לבד. כל זה קורה את זה שאני הולך לאותו האירוע ונותן שתי לחיצות מהירות. שימו לב שהוא ייצר לי פה אירוע. אתם רואים? אירוע. אירוע של KeyPressed מחובר לפונקציה טקסטבוקס 1.KeyPress. אוקיי? איפה זה נמצא בקוד? יש פה את הקוד של הדיזיינר. נפתח אותו. והנה אפשר לראות קיפרס כאשר ילחצו על הכפתור. עוד לא למדנו לעומק מה זה אומר, מה זה הסינטקס הזה, למה זה פלוס שווה, למה הוא עושה פה ניו, אבל בואו נעזוב איזה רגע בצד, בואו רק נתמקד בעובדה שהוא אומר לחיצה על כפתור של טקסטבוקס 1. למה הוא קורא לזה טקסטבוקס 1? כי לא הספקתי לתת לזה שם. אוקיי, אז זה כרגע טקסטבוקס 1. אז הוא אומר לו, ברגע שלוחצים על טקסטבוקס 1, כרגע שקורה האיבנט הזה, בוא תפעיל את הפונקציה ששמתי לך פה בתוך הסוגריים של טקסטבוקס 1 קיפרס. הוא גם המציא שם לפונקציה הזאת, והוא קרא לפונקציה הזאת קיפרס. אוקיי, אז בואו נגיע לפה דרך פה, זה הכי מהר. והנה הפונקציה הזאת נמצאת. עכשיו, ברגע שילחצו על כפתור, הפונקציה הזאת תפעל. אבל אני לא רוצה שזה יקראו לפונקציה הזאת טקסטבוקס 1. אז מה שאני רוצה לעשות זה שאני רוצה לשנות את השם של הפונקציה הזאת. עכשיו צריך לעשות את הדבר הזה בזהירות, מכיוון שאם אני סתם אמחוק את הפונקציה הזאת, אז כל התוכנית תקרוס והוא יצק עליי. למה הוא יצק עליי? בגלל שכתוב לו פה בקוד, כתוב לו שהוא מחבר את הקיפרס לפונקציה, אבל הוא לא מוצא את הפונקציה ולכן הכל קורס. כדי שהוא ימצא את הפונקציה, היא צריכה להיות קיימת. אבל אם מחקתי את הפונקציה, אני גם חייב למחוק פה את החיבור הזה, ועכשיו הדברים יחזרו לעבוד. אוקיי? אז צריך להיות מאוד זהיר אם אתם מוחקים איזשהו משהו במסך, וצריך לעדכן את הקוד שנמצא מאחורי. עכשיו אני אלך לפורום, את זה אני רוצה לתת לו שם הגיוני וטוב. אני עכשיו באיבנטים, אני חוזר בחזרה למאפיינים, לפרופרטיז, ואני רוצה לכתוב בטקסט, סליחה, לא בטקסט, בשם שלו, אני רוצה לתת איזה שם, זה בעצם user 1 text box. אפשר גם רק txt. זה הטקסט בוקס של user 1. ובואו נקרא לזה טקסט בוקס של user 2. ניתן לו גם שם, הנה הנאם שלו. זה user 2 text box. אוקיי, עכשיו, כשאני אבחר את האיבנט, הוא כבר ייצר לי את הפונקציה, והוא ישתמש במילה user 1 כשהוא מייצר אותה. זה השם שהוא ייתן לה. ולכן אני רוצה לחבר אותה. דרך אגב, גם בטקסט צ'יינג' אפשר לעשות is typing, אוקיי? זה גם אופציה, לא חייבים רק לעשות keydown, אפשר לעשות, לפתור את השאלה הזאת בהרבה מאוד דרכים. אני אעשה כרגע key press, כדי שזה יהיה זה למה שעשינו בכיתה, והנה, הוא ייצר פונקציה, הוא קרא לה פעם user 1 key press, כי שיניתי את השם של הקונטרולר הזה. אוקיי? ואם נסתכל פה על הדיזיינר, אתם תראו שהוא חיבר את user 1 key press לאירוע של key press. יפה, אז בואו נחשור לענינו. מה אני רוצה שיקרה כאשר האירוע של לחיצה על כפתור יתרחש? מה שאני רוצה זה שהלייבל שלי, שקראתי לו סטטוס לייבל, אני רוצה לשנות את הטקסט שלו. אני רוצה לשים בתוך הטקסט שלו, אני רוצה לשים את המילה user 1 is typing.
עכשיו, יוזר, אני לא רוצה לכתוב יוזר אחד, אני רוצה לכתוב את השם של היוזר הזה, והשם שלו נמצא בתוך ה-label שנקרא יוזר אחד name label. אני רוצה לקחת את הטקסט שנמצא פה ולייצר ממנו משפט. לכן אני אגיד לו, תיקח את יוזר אחד name label, תיקח את הטקסט שיש שם ותכתוב כאן is type. כמה נחמד. עכשיו אני רוצה לעשות בדיוק את אותו דבר גם על הטקסטבוקס השני. אז אני אלך לפה, אלך לטקסטבוקס השני, ייצר לו את האיבנט. אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה בעצמנו. אני לא אשתמש בו, בואו נכתוב את זה בעצמנו בדיזיינר. בואו נעשה משהו קצת מאתגר. אז אני פשוט אקח את השורה הזאת, אלך ליוזר 2 טקסטבוקס, ופה אני אשנה את זה ליוזר 2. וכאן אני אשנה את זה גם ליוזר 2, אבל אני חייב שתהיה לי פונקציה כזאת, אוקיי? אני חייב שתהיה לי פונקציה שיקראו לה יוזר 2 טקסט קיפרס, ולכן אני אחזור למסמך ואני אשכפל את הפונקציה הזאת ואני אקרא לה יוזר 2 טקסט קיפרס. וגם את התוכן שלה אני אשנה. ופה אני רוצה לשים בסטטוס לייבל is pressed. זהו. מה רוצה? יוזר 2 טקסט קיפרסט. אוקיי, טעות שלי, פשוט עשיתי פה תיק גדול במקום תיק קטן. והנה הכל בסדר. והנה, כתבתי את זה לבד, בלי להשתמש בצייר, ובלי לתת לחיצה כפולה, אלא לבד, בכוחות עצמי, עשיתי את אותה פעולה, ובוא נראה אם הוא רואה אותה, והנה, תראו, הוא גם מוסיף אותה פה לאורך, אוקיי? אז הוא גם יודע ללכת הפוך, אוקיי? שתי לחצות מגיע לפונקציות, ועכשיו סיימתי את המטלה הראשונה, ברגע שהוא כותב, בילי is typing, וברגע שסמנת כותבת, אז סמנת is typing. נחמד? יפה. הדבר הבא שעשינו, רצינו לייצר איזושהי רשימה של הודעות, ובתוך ההודעות האלה נראה את כל מה שהקלידו עד לאותה נקודה. בשביל לעשות את זה, אני אשתמש ברכיב שנקרא listbox. אוקיי, בוא נלך למסמך, ונשלוף את רכיב שנקרא listbox, ונוסיף אותו למסמך. זה בעצם הלוח הודעות שלנו. מה שאני רוצה זה שכל הודעה שהם כותבים, תוסף פה... נוסף פה למסך. בואו נסתכל קצת על הליסטבוקס, אוקיי? בואו נחביא את האותו. דבר שם קוראים לו ליסטבוקס 1, אז כמו שאמרנו, אני רוצה לשנות לו את השם, אני לא אוהב שנותנים להם ערכים, צריך לתת לו שם הגיוני. זה הצ'אט שלנו, אוקיי? זה הצ'אט, השיחה שלנו, וכמובן שזה ליסטבוקס, נגיד נכתוב פה LST, אוקיי? שזה יהיה ליסט, או ליסטבוקס, או BX, איך שאתם רוצים. זה הליסטבוקס שלי, ו... תשימו לב שמופיע כאן, השם שלו מופיע, אבל זה בסדר, זה לא אומר שהשם יופיע כשהתוכנית תרוץ. ופה יש אייטמים שאפשר לתת אותם בהתחלה. אם אני אתן פה אייטמים, אז אתם תראו אותם כשהמסמך יעלה. אבל אני לא רוצה לתת אייטמים, כי אני רוצה שבהתחלה השיחה תתחיל ריקה, אז אני ארנקה את האייטמים. שימו לב שזה קולקשן, זה איזשהו מאגר של הודעות, שאני עומד להוסיף הודעות לתוך הרשימה הזאת. אוקיי, בוא נסדר קצת החלון. וזהו. מה שאני רוצה עכשיו, שברגע שהוא לחץ פה על כפתור, אז ההודעה תישלח למטה לתוך החלון של ההודעות. לכן, אני אחשיף בו כפתור של send. זה הכפתור הראשון שלי. אני אתן לו שם. זה user 1 send button. אוקיי, וניתן לו טקסט. בצק נכתוב פה send. משהו מעניין שאני רוצה להראות, אם אתם עושים Shift 7 Send, מה שהוא עושה, הוא בעצם בזמן ריצה יהיה מתחת ל-S קו, וברגע שאני נחץ על ה-Alt אנחנו נראה אותו. גם ב-Visual Studio, אם אני לוחץ Alt, פתאום אתם רואים שה-F וה-E וה-View וה-V יש קו מתחתם. ברגע שאתם תלחצו על ה-Alt שיש מתחתה את הקו, הוא בעצם יפתח את אותו התפריט. אותו דבר פה, ברגע שאני עושה את הסימן שיש על ה-7 ואת ה-Upper Send ואני לוחץ Alt, אז אני אראה את ה-S, את הקו נדלק, וברגע שאני אחץ על ה-S, אז אותו הכפתור יופעל, מבלי שהייתי צריך ממש ללחוץ עליו.
אוקיי, אז זה ככה משהו נחמד שלפעמים מוסיפים. ולכפתור השני גם זה יהיה send. הפעם אני אעשה מתחת ל-E, כדי שזה לא יתנגש עם מה ששמתי מתחת ל-S, ולכפתור הזה אני אקרא user 2 button send. send button. והנה יש לי פה שתי כפתורים, וכל אחד אמור לשלוח את ההודעה. ועכשיו אני יכול לעשות את זה לבד בדיזיינר כמו שעשיתי קודם, בקוד, ואני יכול גם פה מתוך הצייר לעשות את זה. נלחץ פעמיים על הקליק, הוא יפתח פונקציה ברגע שתענה לאירוע של לחיצה על הכפתור הזה. ברגע שלחיצו על הכפתור הוא יפעיל את אותה הפונקציה שאני אכתוב אותה. אז הנה הוא ייצר פונקציה, הוא קרא ליוזר 1 button click. הפונקציה הזאת כמו שראינו קודם מועתקת לדיזיינר ולכן זה עובד. אוקיי, מה אני רוצה לעשות? אני רוצה שהוא ייקח את התוכן הטקסטבוקס של יוזר 1, כי אנחנו מדברים פה על יוזר 1. אני רוצה שתיקח את יוזר 1 טקסטבוקס, אוקיי? ואת הטקסט שנמצא בתוך הטקסטבוקס, ואני רוצה שתוסיף אותו לרשימה של הצ'אט. איך קוראים לרשימה של הצ'אט? קוראים לצ'אט ליסטבוקס, ותשימו לב שנקודה נותן לי את כל היכולות ואת השאלות שאפשר לעשות או לשאול את אותו הרכיב. את הרכיב הזה אפשר לשאול אותו כל מיני שאלות, כמו תיתן לי את הערך של הטופ שלך, תיתן לי את האינדקס שלך, את התגיות שיש עליך וכו'. אפשר גם לפנות לרשימה של האייטמים שיש על אותו הרכיב. האייטמים זה בעצם רשימה של כל השורות שנמצאות עליו, שכל שורה היא טקסט. אז אם אני פונה לאותה רשימה של אייטמים ואומר לו add, מה שהוא יעשה הוא יוסיף שורה לתוך אותה רשימה. איזה שורה אני רוצה להוסיף? אני רוצה להוסיף את מה שנמצא בתוך הטקסטבוקס של מה שיוזר אחד כתב. וזה יוסיף הודעה לאותה רשימה. אוקיי? אז עכשיו בואו נעשה את אותו דבר גם לשתיים. גם פה אני אומר לצ'אט ליסטבוקס, תביא את האייטמים שלך ותוסיף לי אייטם, שזה יוזר 2 טקסטבוקס, ותיקח מיוזר 2 טקסטבוקס את הטקסט יוזר 2 כתב. ובואו נריץ, ובואו נגיד, הוא כותב היי, ואיזה יופי, עכשיו סמנטה, היי בק, והנה גם איזה עבד, נחמד מאוד. אוקיי, חסר קצת לכתוב את השם של היוזר, זה קצת יותר יפה, אז בואו נוסיף פה את הלייבל של היוזר, אוקיי, ומה הוא כתב, נגיד משהו כזה, מה אני רוצה? אני רוצה פה לכתוב את השם של שולח ההודעה. מי זה שולח ההודעה? יוזר 1. אז בואו נלך ללייבל של יוזר 1. לא, לא לטקסט בוקס, ללייבל. ונמשוך את הטקסט שמופיע על הלייבל. זה השם של היוזר. ואותו אני רוצה שיופיע בתחילת ההודעה. אותו דבר נעשה את זה גם עבורו. יוזר 2 נייבל ויוזר 2 טקסט בוקס. עכשיו הוא גם יכתוב לי את השם של שולח ההודעה. ואופס, עוד הטקסט, מה שכחתי. אני רוצה לכתוב את הטקסט שהוא כתב, גם זה צריך להיות בתוך... גם את השם שלו וגם את התוכן של הטקסט שהוא כותב. שכחתי פה, עוד דבר עשיתי על גדולה בטעות. אוקיי, אז זהו, עכשיו זה יעבוד כמו שרציתי. בוא נעשה פה היי, זה send, ביל אומר היי, סמנטה עונה לו היי, ומקסים. מה עכשיו שאני רוצה לעשות? אני רוצה לעשות שכאשר לוחצים על ה-enter, ההודעה תופיע למטה. בשביל לעשות את זה, אני צריך להשתמש בעוד איבנט. מה זה האיבנט הזה? בואו נלך רגע למסמך. אני רוצה שבעצם כאשר אתה נמצא בתוך הטקסטבוקס הזה, ואתה לוחץ על ה-enter, אז יקרה אותו האירוע. בשביל לעשות את זה, יש פה אירוע שנקרא key down, אוקיי? וkey down בעצם זה אירוע שאני יכול להשתמש בו, ואני גם אקבל את אותו מקש שהמשתמש לחץ. אוקיי? אז בואו נעשה פעמיים key down הזה. זה אומר שבתוך טקסטבוקס אחד, היוזר לחץ איזשהו מקש מיוחד שאני יכול לזהות אותו. למה אני צריך מקש מיוחד ולא סתם מקש? מכיוון שאנטר זה לא סתם מקש, זה לא שאני ידע שהוא לחץ על האות A. פה זה גם לא כל כך עניין אותי על מה הוא לחץ,
אלא, אבל הפעם זה כן מעניין אותי. כלומר, עכשיו אני רוצה שברגע שהוא לחץ על ה-Enter, אז אני רוצה שהוא ישלח את ההודעה הזאת לתוך ה-Chat Box שלי. בשביל לעשות את זה, אני אומר לו, תשמע, בוא תיתן לי את אותו תו שהמשתמש לחץ. איך אני יודע מה התו שהוא לחץ? אז שימו לב שהפונקציה הזאת, מבלי שאני הגדרתי אותה, אבל ככה היא נראית, יש לה שתי ארגומנטים. יש Object Sender, שנראה מה זה בהמשך, ויש Key Event Args E. אוקיי? בתוך ה-E הזה מתחבא התו שאותו היוזר לחץ באותו הרגע. אוקיי? לכן אני משתמש בפונקציה הזאת כדי לראות מה התו. איך אני מוצא את התו? אני הולך לאותו E ששלחו לי, אני עושה נקודה key value, וה-key value נותן לי מספר שלם בין 1 ל-255, אני חושב, שהמספר הזה מציין את אותו התו שהמשתמש לחץ. אם לדוגמה הוא לחץ escape, זה יהיה 27, לחץ על הרווח, זה 32. אתם מבינים? לכל תו יש את המספר שלו. Enter זה 13. לכן אני אומר לו, תשמע, אם הוא לחץ על ה-13, בוא תשלח את ההודעה לצ'אט ליסט בוקס שלי, ובוא גם ננקה את הטקסט בוקס של יוזר 1. בוא ננקה את הטקסט בוקס, ועכשיו הטקסט בוקס ריק. אפשר גם באותה מידה לעשות ככה string.empty, זה גם עוד דרך ב.NET לציין מחרוזת ריקה. אפשר גם לעשות פעמיים, וזה גם מחרוזת ריקה. אבל ברגע שולחץ על ה-Enter, אז תעשה את הקוד שכתוב כאן. וכמובן שצריך לעשות את זה גם לטקסט בוקס השני. ניקח את הטקסט בוקס השני. הייתי בשני. לא הייתי בשני, זה הקי דאון. אוקיי, אז נלך טקסט בוקס השני. אני בוחר את האירוע של קי דאון, האירוע הזה שקורה כל פעם שלוחץ על איזשהו מקש, והוא גם שולח לי את המספר של אותו המקש. אוקיי, אפשר גם לפתור את זה עם הקי פרס, אבל עם הקי דאון זה יותר קל. ועוד הפעם את אותו הקוד, אם שלחת לי את התו 13, שזה Enter, תיקח את תוכן ההודעה של אותו טקסטבוקס, שזה יוזר, את התוכן של אותו טקסטבוקס, וגם את השם שלו, ותדפיס אותו, וגם תנקה את התוכן של אותו טקסטבוקס. אוקיי, אז הנה עכשיו אני חץ היי ו-Enter, ואיזה יופי זה הגיע. היא אומרת ביי, אנטר, ואיזה יופי זה הגיע. דבר אחרון שאני רוצה להראות זה איך אני מוציא את השעה. אני רוצה שליד כל הודעה יהיה גם כתוב את אותה השעה של ההודעה. ולכן מה שאני רוצה לעשות זה כל פעם שאני מוסיף הודעה, אני רוצה גם להוסיף את השעה. אז עכשיו אני אכתוב בסוגריים כאלה גם את השעה, ופה השעה ב.NET זה datetime.now, נותן לי את השעה הנוכחית. אז בואו נוסיף את זה ליד כל אחד מההודעות. וגם צריך בכל פעם לשלוח את השעה, לא משנה איך אני כותב את ההודעה. ואני אכתוב פה היי, והנה גם יש לי את אותה הודעה. אכתוב ביי, וגם יש לי את אותה הודעה. אפשר כמובן לסדר את זה קצת, שזה יהיה סימטרי משמאל לימין, אבל זה פחות או יותר הרעיון. דבר אחרון שראינו בשיעור, זה איבנט גם על החלון עצמו. אוקיי? איבנט זה לא חייב להיות רק על הקונטרולרים בתוך החלון, גם החלון בפני עצמו הוא איבנט, יש לו איבנטים. אם אני רוצה לעשות משהו כאשר האפליקציה עולה, לדוגמה, לשנות את הכותרת, מה שאני יכול לעשות זה להתחבר לאיבנט של הלואוד של החלון. הנה, עכשיו אני נמצא על החלון, אני נמצא בפרופרטיז שלו, באיבנטים שלו, ולחלון יש איבנט שנקרא לואוד. אפשר גם להגיע ללואוד לזה שעושים שתי לחיצות מהירות על החלון, מכפתר שזה לא כפתור, אז הוא מייצר לו את ה-on-load שלו. וכאן לדוגמה, אני גם יכול לשנות, לעשות כל דבר שאני רוצה, נגיד אם אני רוצה לשנות את הסטטוס לייבל ל-Welcome to my WhatsApp, אז זה יקרה כאשר החלון יעלה. כמובן שזה לא הגיוני לשים תווית ולשנות אותה שהוא עולה, אולי היה הגיוני כאן לתת את השעה, אז היה איזשהו היגיון בהרצה של קוד, אחרת אפשר פשוט להשאיר את הלייבל כמו שהוא. והנה אתם, סליחה, שכחתי לעשות דולר. והנה, רואים את השעה, איך שהאפליקציה עולה. זהו, זה פחות או יותר כל מה שעשינו. עכשיו אני רוצה להראות איך אני מעלה את הקוד הזה לגיט. אוקיי, איך אני מעלה אותו לגיט? אז דבר ראשון, מומלץ לסגור את הסולושן.
אוקיי? עכשיו, אני הייתי בפרויקט 19 לדצמבר summary, ועכשיו, כמו שאמרתי קודם, אני מוחק את הפולדר נקודה VS, ואני גם מוחק את הבין ואת ה-OBJ. אוקיי, לא צריך אותם. ועכשיו אני לוקח את כל הפרויקט, כולל את ה-SLN, אפשר למשוך אותו ישר מפה. אוקיי, בואו נשנה את ה... אני רגע אשכפל אותו כדי שהוויז'ואל סטודיו לא יעשה בעיות, ואני אקרא לזה יוטיוב. אוקיי? כדי שזה ישתנה ממה שקראתי לו קודם. זה לא יתנגש עם דברים אחרים. אוקיי, אז יצרתי ספרייה, קראתי ליוטיוב פשוט כדי שכאן תראו יוטיוב, שזה לא יבלבל אתכם עם ההומוורק והוואטסאפ שעשינו בשיעור. אז אם יש לי את הפולדר, אני פשוט לוקח את הפולדר כולו כמו שהוא, אחרי שמחקתי בפנים את ה-VS, בין ו-OBJ, לוקח אותו כמו שהוא, מעלה אותו לתוך הגיט, הוא בולע את כל הקבצים, ואחרי שהוא סיים אני עושה קומיט, וזהו הפרויקט שנמצא בענן, הוא מוגן, והוא יישאר שם לנצח. אז זהו, מקווה שהכל היה ברור, ונתראה בשיעור הבא.